ג'וני ברטולומיאו. הולקינס. נחסם או שמסר, תגיד. יש לו... קולע באחוזים לא טובים, וביורוליג הוא קולע באחוזים לא טובים. יש לו התנהלות של קלה אוטומטית, והיום הוא גם קולע בהתאם. קבי תל אביב על 5-9 מחוץ לקשן. כן, הוא זורק, עדיין רוב הזרקות שלו זה לשלוש בדרך הטבע, אבל כן, כשהוא מקבל כדור כזה מבולדווין. צד שני, קשה לו לעצור את הולקינס, שעכשיו מנער אותו, מושך עזרה. טווח קצת מטעטע. בכל סוף זה טווח טוב, אבל גם זה בחוץ, והולקינס עכשיו ינסה לייצר נקודות במעבר עם אלי ופתיר לג'ורג' קינג. וואו! ברטולומיאו מגיע להוציא את הכדור מהידיים של וייטד, בן משה עכשיו עם החדירה והזריקה מעל הידיים של ריבו, ואולי יפה. הולקינס נותן את זה ללווינסון, שוב עם החדירה, שוב הולך אליה, פעם שם אותו, ועדי ונחמד. שיהיה לו המון מזל טוב. מיינצי, קבוצה שלו לא מסדרת לו מתנה בינתיים, אבל איך תדע? כן, זה הרב ב-5, הסתיים ב-90-85 לריאל מדריד. אנחנו עם 25 כאן, איתי סגל מגיע לדאבל פיגרס, 13 נקודות, 8 כדורים חוזרים.